יובל המבולבל הגיע עם ביתו פלג להשקת החנות החדשה של עדיקה בירושלים, לראשונה מאז שחשף בריאיון לשבעה לילות, שהיא בעיצומו של תהליך להתאמה מגדרית. בשעתו פלג לא רצתה להיחשף בעצמה, אך כעת היא מרגישה מוכנה. כן, אני שמחה להיות פה. זו פעם ראשונה גם שפלג יוצאת החוצה, מתראיינת, מצלמות, היא לא רגילה לזה, אבא רגיל, אבל כן, אנחנו זורמים. אבא באמת גם סיפר שלא רצית להיחשף. מה שינה את דעתך וגרם לך לבוא לפה היום? בסופו של דבר אני חשבתי כבר אין סיבה להסתיר את זה יותר, וכן, אני שמחה גם כן לתמוך באנשים אחרים שאולי במצב דומה לשלי, ואולי כאילו צריכים לראות קצת ייצוג. פתאום זה היה בחוץ, והרבה אנשים שקודם לא ידעו את זה עכשיו יודעים. אני כן הייתי כבר מחוץ לארון עוד לפני זה. כבר יצאתי מארון מול הכיתה, וזאת הפעם הראשונה שזה ממש יצא לתקשורת. ידעתי שזה משהו שהגיע, ואני כבר לא צריכה להסתיר את זה יותר. זה נחמד לא להסתיר. מרגישה איזשהו אומץ? כן, אני שמחה להיות כאן. זה שהיה בפה זה נותן ביטחון? כן. את זוכרת מתי בפעם הראשונה הרגשת באמת את החוסר התאמה הזה? זה סוג של דבר שתמיד מרגישים בצורה אחת או אחרת, אבל זה יותר התחיל לבוא לידי ביטוי בגיל ההתבגרות, זה קורה לרובן. זוכרת איך הם הגיבו? הם הגיבו טוב, לקח קצת זמן, התרגל לשון פנייה והכל, אבל זה כבר מובן. דיברתי עם אמא קודם, ואז אני סיפרתי לשניהם ביחד, עם העזרה של אמא.